מה כל חברים, היום אנחנו בסרטון מטורף וראשון שלי בעצם, שאנחנו עובדים על סרט בשבילכם, סרט מטורף עם דרכות ורקות, כמו שאתם רואים מעט נמצאים חובר מריו, שצריך איתי בשיחה בדיסקורד. אז אנחנו נספור לכם מה עשינו. עשינו השומר הגדול, אנחנו הולכים לעשות לכם משחק עם טירן בין חזרה לבית ספר, ויום נדבר על חופש הגדול. שהמדורה כבתה, הכל נגמר. תשרדו כמה שיותר. וואו. אתם תשחקו פה, אתם תהיו ברמות.